ריבונו של עולם, הרבה עניים מרודים בראת בעולמך. אני יודע, אני יודע, זאת לא בושה כל כך גדולה להיות עני, אבל בינינו זה גם לא כבוד כל כך גדול. אז מה היה לי במקום צרות כל כך גדולות? היה לי גם איזה אוצר קטן. לו הייתי רוטשילד, או היה בא די בי די בי די בי די בי די בי די בי נם. כל היום הייתי מדיבם, לו הייתי משעשיר, אז הייתי נח קצת, או היה בא די בי די בי די בי די בי די בי די בי נם. כל היום הייתי מדיבם, איידל דיד איידל איש עשיר. ובאחת רק עולים, בשנייה רק יורדים, השלישית לא תוביל לשום מקום. רק שידעו שזה ביתו של גביר. וזוגתי עם גולדה שם על המרפסת, עם סונדר כבור מדהים, מתנפחת אוי כמו שם כגברת מפורקסת ותצרף לממשלתים כמו אשתו של ערב קלמן הפרנס. יבואו כל חכמי העיר לשאול מהצעתי, גם אבותי שאלות מה דינו המנהג, אם Yes.